אדם צריך בחיים. פוגנקאגן, אהבה, ווי-פיי שהולך איתך לכל מקום. אני גאה להציג את הקפקף. קפקף עם ווי-פיי. אינטרנט שהולך איתכם לכל מקום בארץ ובעולם. אם לא יצא לכם להכיר את השם ימלי שחר, כנראה שאתם חיים על פלנטה אחרת. אני לא קוראת טוקבקים, בכלל. אני מעלעלת. ימלי, אני מתחננת ללייק. ראיתם את הפרסומת החדשה של גידי גוב עם הקפקף וי-פיי? וי-פיי everywhere. אוקיי, אז יש לי את הקפקף. איפה שאני לא הולכת בעולם, יש לי וי-פיי, כאילו אפילו בפיורדים. זה לימיטד אודישן. So, Raja, are 100 million kafkaf ready? What 1 million? You tell me 100. Let me check. Hey! Thank you, Raja. Kafkaf is ready, ka? Na'al baburak.